שמי אביעד שניידרמן, אני מייסד ומנכ"ל של חברת אורה סמארטר, חברה ציבורית. אני בוגר הקריה האקדמית ובאתי הנה לספר את הסיפור שלי מחברת סטארט-אפ שהתחילה לפני כ-4 שנים, מרעיון, פיתוח ועד הנפקה בבורסה פה בתל אביב. אני הולך לדבר על הדילמות, על ההחלטות הקשות שנדרשנו לקבל ועל השינויים האסטרטגיים המשמעותיים שעשינו בחברה לאור המצב החדש, לאור הקורונה. טוב, נעים להכיר ותודה שאתם פה מקשיבים. אני האחרון, אז אמרתי לעצמי, אני לא יודע, כן יהיו, לא יישארו, אבל אני אביעד, נשוי פלוס 3, בן 35, גר במושב בני עטרות. אני מכור ואוהב לזוז כיסא, הגעתי למסקנה הזו. שירתתי 13 שנים בצבא, אני כן אדבר קצת על זה. הייתי מלוחם עד סמגד בצנחנים, אהבתי מאוד את מה שעשיתי, אבל החלטתי שאני חייב לזוז כיסא, מהרבה סיבות. הייתי בטוח שגם באמת בתוכנית שלי רציתי להיות הרמטכ"ל, בשיא הרצינות, זה נורא היה חשוב לי ונורא נהניתי, אבל החלטתי שאני זז כיסא. במהלך השירות שלי ביליתי גם שנה בצבא ארצות הברית, ועשיתי שני תארים פה בקריה, והתואר האחרון באמת היה לי סוג של קורס הכנה לאזרחות. הסתכלתי, שאלתי את עצמי, טוב, אני הולך להגיע לאיזושהי צומת, האם אני אמשיך בצבא, אצא לפום, יהיה מגד, או שאני אשתחרר. החלטתי להשתחרר. את החברה הזו הקמתי די מיד אחרי שהשתחררתי. את החברה הזו הקמתי ביחד עם אחי, עם אלדר. ברקע של אלדר הוא בעצם עסק באלקטרוניקה, היה סמנכ"ל פיתוח וייצור בעולמות של EMS, Electronic Manufacture Solution. ויותר מעניין מזה, אבא שלנו איש מיזוג אוויר. מערכות של צ'ילרים, יחידות גדולות, מיזוג אוויר גדול. ובתור ילדים, הבנות שלי הולכות לקייטנת אנגלית והקייטנה מטיילת, אני הייתי בקייטנת מיזוג אוויר. היה לי ממש כיף, הייתי על בתוך יטאות ומה שאתם רק לא רוצים. ואותי ואלדר כל הזמן אמרנו לעצמנו, איך ניקח את הלואו-טק הזה, האבא, החמוד, השמן עם השפם, וניקח אותו לעולם ההייטק, והתחלנו לחקור מה אפשר לעשות בעולמות המיזוג האוויר. ומיד אמרנו לעצמנו, לא יכול להיות שאנשים לא מבינים מה הם נושמים. עכשיו, אנחנו מדברים על 4 שנים אחורה, אם אני הייתי בא למישהו ואומר לו, אתה צריך תיאור אוויר, צריך מדידה, אתה לא יודע מה אתה נושם, הסתכלו עלינו בצורה הזויה, ותכף אני אדבר גם איך התחלנו לגייס ומה רצינו לעשות. בכלל, חוצפה, סטארט-אפ בישראל רוצה לעשות הארדוור ל-B2C. כאילו, יש פה בחור שדיבר על אקסלרטורים ואיך אתה מגייס, אז אתה בא עם הארדוור B2C במדינת ישראל, זה כאילו... אין משקיע שבכלל רוצה לפגוש אותך, מעטים רק נוגעים בך. אז ככה יצאנו לדרך בעצם, אני ואלדר, שנינו לבד, והתחלנו בעצם את החברה שלנו. חברת אורה התחילה ב-2018, החברה מוכרת למעלה מ-50 מדינות, יש לנו למעלה מ-200 פרטנרים, מכסים שטחים ענקיים, אתם יכולים לראות לא מעט מהחברות וכמה זכיות שזכינו. לפני כ-4 חודשים הנפקנו את החברה בבורסה בתל אביב. אנחנו בשווי די יפה. אתם יודעים, בבורסה אסור לי יותר מדי להגיד דברים, אז אני כל הזמן חושב מה אני אומר ומה מותר לי להגיד ואיזה מידע פנים. החברה למעשה יש לה שני חברות בנות, חברה אודית וחברה אמריקאית. שני חברות שלמעשה מבצעות את המחירות. ההדקורדרס ומי שבעצם עושה את רוב הפעילות ופיתוח וייצור זה פה בישראל. יש לנו שני קווים שמייצרים פה בישראל בקיסריה, תעשיות בטל, אם אתם מכירים, חברה שמייצרת מערכות אבח, אם יש לכם עמד, אז יש לכם תיבת נוח, אז יש שני קווים פה בארץ שמייצרים, וממש לאחרונה חנכנו קו בארצות הברית, הקו הראשון שלנו, ואנחנו מייצרים גם שם. אז זה קצת ככה בקצרה על החברה. כמו שהתחלתי להגיד, התחלנו להיות, אמרנו אנחנו רוצים להיות direct to consumer. אמרנו זה מה שאנחנו רוצים, ניתחנו, למדנו, הבנו בדיוק מי הקהל, הבנו לאן אנחנו רוצים ללכת. אמרנו אנחנו הולכים לשוק האמריקאי,
לקהל הפרטי יש שם המון אלרגים, והרבה אנשים שמבינים מה הם נושמים, והרבה מאוד אנשים שגרים בסביבות צפופות, ערים גדולות, צורכים מוצרים מהסוג הזה. והמתחרים שלנו, למעשה הם לא היו רבים, אבל היו כמה מתחרים, אבל עשו דברים מאוד מאוד old fashion way. זאת אומרת, הם לא זזו כיסא בשום צורה שהיא. הפוך, הם אפילו זזו לכיוון הלא נכון. למה אני מתכוון? מבלי חלילה להשמיץ, היו חברות שעשו חיתוי אוויר, ברנדים מאוד גדולים, מאוד משמעותיים, טיהור אוויר, אבל לא באמת עסקו בטיהור אוויר, עשו מוצרים יפים, נחמדים, שהקונסיומר מבין, אבל הוא לא אפקטיבי, המוצר לא באמת נותן שום פתרון, גם אף אחד לא יכול להוכיח שהוא באמת עובד. בעיה עוד יותר גדולה היא איך יודעים בך שזה עובד, איך יודעים בך שזה עושה, הרי אוויר, מה אתם יודעים להגיד פה על מצב האוויר שלנו פה? אתם לא יודעים כלום. יכולים להגיד, טוב, אני לא רואה מה המדדים, מה הפרמטרים, וככה בעצם פיתחנו את המוצר שלנו. אני לא אדבר עליו יותר מדי, על המוצר, כי זה עשיתי בפעם הקודמת, ודיברתי על איך לקחנו את זה, ואיך פיתחנו את זה, ואיך התגלגלנו, אבל באמת בקצרה, המוצר שלנו יודע בעצם לנטר בזמן אמת, בפנים ובחוץ, להבין את התמונת מצב, ומתוך תמונת המצב הזו, להתאים את הפעולה שלו, ברמה של גם האינפורמציה שאתה מקבל, וגם פעולת המוצר, לאור המצב הנוכחי, וכמובן להתחבר למערכות מיזוג אוויר, עברור, ולנהל את כל הבניין כולו, לאור הבעיה. אנחנו עד הקורונה הלכנו באמת עם הדרך הזאת, אנחנו הולכים לקונסיומר, הצלחנו לגייס כסף פעם ראשונה, הצלחנו לגייס כסף פעם שנייה, עשינו את כל השלבים, היה סופר קשה, רוב הכסף שלנו לא גויס בארץ, הוא בעיקר גויס בחול, אבל במהלך הדרך, הקורונה התחילה להתבשלה, וראינו שמשהו פה מתחיל לזוז טיפה ימינה שמאלה, ואז אמרנו לעצמנו, טוב, מה עושים? לאן הולכים? מי הולך להיות? מה אנחנו הולכים לעשות עם עצמנו? אז מהר מאוד הבנו שכולם הולכים לדבר על איכות אוויר, וכולם הולכים להיבהל מהחללים הסגורים. הבנו מהר מאוד שהצרכן הפרטי הוא צרכן קשה מאוד, דובר פה ביקב איך זה להגיע לקונסיומר, כמה שזה, פתאום זה שינוי, ללכת עד אליו, להגיע עד אליו, כשאנחנו לא מוכרים בישראל, אנחנו מוכרים בארצות הברית, זו מדינה ענקית, פרסום להגיע לכולם, אלה תקציבים לא נורמליים, ולא בדיוק גייסנו עשרות מיליוני דולרים, שנוכל לשבת בתוכנית בוקר של אופרה, ולספר ככה וככה אנחנו עושים, וכל הקונסיומר ייפלו עלינו, אז החלטנו שאנחנו משנים כיוון, ואנחנו נותנים איזה פיבוט קטן, ואנחנו אומרים לעצמנו, טוב, אנחנו בגלל הקורונה, או אני לא אגיד בגלל, אני אגיד בזכות הקורונה, אנחנו משנים את עצמנו והולכים דווקא לעולמות ה-B2B. והתחלנו להבין מהר מאוד שכל סגמנט וסגמנט שאנחנו מוכרים לו, הוא מנסה להחזיר את הקהל בחזרה. הוא מנסה לגרום להם לבוא פנימה לחללים הסגורים, כי אין לו ברירה. ומהר מאוד גילינו שלדוגמה קומרשל, כל מי שיש לו משרדים, אמנם מביא במנות מסוימות, בסבבים מסוימים, אבל העובדים לא מרגישים בנוח לחזור, והם רוצים איזשהו משהו שיגרום להם לחזור. אז המוצר שלנו, אגב, של הקונסיומר היה נראה קצת גדול, ובולט מאוד לעין, זה נהיה פתאום יתרון. פתאום אמרו, או, אני רואה את המוצר, רואה אותו במעלית, רואה אותו במסדרון, רואה אותו בכל מקום. יותר מזה, הכמות סגמנטים שאנחנו פתאום גילינו, היא לא נורמלית, ואני אראה לכם את זה. אני בחיים לא חשבתי, ואם תפתחו את כל התוכניות שלנו והקבצים שעשינו, אין סיכוי בעולם שחשבתי שאורה תהיה תלויה במעלית. זה בחיים לא חשבתי שיקרה. לא חשבתי בחיים שרופא שיניים, ומדריכים בחדרי כושר, ובתי אבות, ומרפאות, ובעצם כל סביבה סגורה, מחפשת איזשהו פתרון, אבל פתרון חכם ופתרון מוכח. למעשה אנחנו לאורך כל הדרך דאגנו לוודא שגם אנחנו מוכחים, וכל דבר שאנחנו אומרים הוא באמת נכון. אפרופו אחד הדיווחים שהתפרסמו עלינו ביומיים האחרונים, זה שהוא ניסוי גדול שעשינו על קורונה במעבדה אמריקאית. מי שמכם עוקב אחרי העיתונות הכלכלית, אז ראה גם קצת פרסום כלכלי על זה, שלמעשה המוצר שלנו יודע להשמיד את הנגיף ב-99.99%, אבל לא כמסר שיווקי, אלא כמעבדה אמיתית ומוכחת. ולמעשה, מלהיות מאוד ממוקדים בצרכן פרטי ובכמה סגמנטים קטנים בתוך הצרכן הפרטי, גילינו שיש הרבה מאוד סגמנטים, והתחלנו להתקדם.
הדבר שתפס אותנו הכי מסקרן זה בדיוק ההנפקה, אמרתי, יצאנו ל-IPO או לגייס כסף. ראינו שאנחנו גדלים, ראינו שיש לנו הרבה מאוד הזדמנויות, ובשביל זה צריך גם הרבה מאוד כסף. זאת אומרת, אם יש לך הרבה ביזנס, וואו, זה כיף, אבל חברת סטארט-אפ היא קצת מתנהגת אחרת, היא לוקחת כסף, רצה איזשהו ספרינט מסוים, נותנת כמה מיילסטונים, באיזושהי נקודה חוזרת לאותם קרנות או משקיעים, דופקת להם בדלת, אומרים, תראו, עשיתי, כמו שדיברת כאן, יש לי $500,000, ואז אני גם יכול לתת לך עוד $1.5 מיליון, זה סופר חשוב, אבל במקרה שלנו הביקוש היה כל כך מטורף, שהכמות השקעה שהיינו צריכים הייתה פסיכית. סתם בשביל להכניס מספרים, את 2019 סיימנו ברבעון אחד, מכרנו ב-3.8 מיליון דולר, בחציון האחרון מכרנו ב-6.5 מיליון דולר. זה סכומים אדירים, אבל תחשבו שאני מייצר הארדוור, תזכרו, אמרו פה, יש פערי שילוח, רכיבים, מה שרק אתם לא רוצים, וצריך לבנות פה קו שירוץ מהר במדינת ישראל. עכשיו, אנחנו תכננו מדינת ישראל מההתחלה, מזל, אם היינו מתכננים סין, לא היה יוצא שום דבר. וכל הסיפור הזה באמת באמת מצריך הרבה מאוד כסף. ואז שאלנו את עצמנו, אוקיי, לאן הולכים? הולכים לקרן, מגייסים כסף מקרן הון סיכון, או מנפיקים? אני יכול להגיד לכם שזו דילמה מטורפת, כי אתם רואים מה קורה בשוק ההון, אתם רואים מה קורה בארצות הברית, מה קורה בישראל. היה פה תור של חברות שהנפיקו בבורסה בצורה לא נורמלית, תור של 80 ו-100 חברות שממתינות להנפקה. ובסוף לקחנו החלטה מאוד אמיצה, כמו שאמרתי, אני אוהב לזוז מהכיסא, ואמרתי, יאללה, עשינו גיוס, עשינו VC, בוא נלך ל-IPO, בוא נראה איך זה עובד, בוא נעשה את הדבר הזה, ואני יכול להגיד לכם שהייתה החלטה מצוינת, יש לה הרבה מאוד יתרונות אל מול VC, ויש לה גם לא מעט חסרונות, לגדול עם הרבה מאוד כסף פתאום, ותכף נדבר על זה, אבל לקבל את התמונה הזו, אחרי 4 שנים, עוד לא 4 שנים, להגיע מרעיון, בוא נלך עוד אחורה, להשתחרר 13 שנים מצהל, להיות סמגד, קרמיק, אסדה, הכל, להילחם ולהיות בדוד, להשתחרר, להקים חברת סטארט-אפ, דיברתם פה על מונחים ומושגים, אז ברור שגם אני לא ידעתי אותם, קיל היה המורה הראשון שלי למושגים, לבנות אסטרטגיה, יושבים פה המורים גם לאסטרטגיה שלי ולכל מיני מודלים, אני יושב עם מצגות, יושב ועומד מול קרנות, יושב עם המצגות מודפס, ממרקר לי מה הוא אמר, זה, אוקיי, זה נשמע לי משהו מבועז, מאוהד, הנה זה מגיל, ובעצם אני הפכתי להיות בחברה הזה שמבין את עולם המושגים, הכי מבין יצור, פיתוח, מדהים, אבל לא עשינו את זה בחיים. ולראות את זה אחרי 4 שנים, כמעט 4 שנים, ולהנפיק, אני יכול להגיד לכם שבאנו לטקס בבורסה, קודם מנפיקים את החברה והכל, ואז הבורסה קוראת לך לאיזה טקס, ואז שמים ידיים כולם, והבאתי את אבא שלי, ואמרתי לו, היית מאמין שבאמת מכל שהייתי מתעצבן עליך, תעזוב אותי, מה אתה לוקח אותי לעבודה וזה, תראה, אתה היית מאמין שנעמוד פה על במה ונצלצל בפעמון. אז תמונה מדהימה, ובאמת יכול להגיד לכם שזו הייתה החלטה מעולה, והימים עוד יגידו, אבל אחד הדברים שרציתי להגיד, כשיש לך גם הרבה מאוד כסף, פה מתחילה הבעיה, אני לא יודע כבר איזה מספר, כבר כל כך הרבה בעיות חווינו פה, אבל תמיד יזם חושב שהוא צריך להגיע לאיזשהו קו מסוים, הוא נותן את כל הכוח, מגיע, חוצה את הקו, ואז הוא עם הלשון בחוץ. ואז הוא מגלה שזה קו אחד, יש עוד אחד, ואז הוא חוצה אותו, גיוס ראשון סיד, אחרי זה A-Round, ואז הנפקנו, והקווים לא נגמרים. גם היום, אני מספר על מספרים, ואנחנו מוכרים, כל רבעון זה מלחמת מחירות, זה מלחמת מספרים, זה אנליסטים והכל, אבל זאת הייתה, אני חושב, או עדיין, אחת המלחמות המאוד מעניינות, כי איך בונים ומה עושים עם הכסף הזה, ולאן לוקחים אותו, ואיך בונים את המערך, ואיך בונים את היצור, וכמה קונים, סחורה, ולראות שאנחנו מתחשבים ומחשבים נכון קדימה את המלאים שלנו, והמוצר שלנו הוא מוצר גם לא רק חומרה, הוא גם תוכנה, יש לו תוכנה וענן וניהול צי והכל, אז אנחנו סובלים גם מחומרה וגם מתוכנה במרכאות, וכל הסיפור הזה היה מאוד מאוד מאתגר,
ואנחנו ממש בימים האחרונים סיימנו בניית תוכנית אסטרטגית ותוכנית עבודה, וכמובן תקציב קדימה ל-2022, ואני יכול להגיד לכם שזה באמת היה אחד הדברים המאוד מאוד מאתגרים, וכל פעם אתה צריך למצוא לעצמך גם את הכלים, איך למדוד את ה-KPIs ברמה, את היעדים שלך ברמה שבועית. אנחנו כל שבוע יושבים כל החבר'ה ביחד, יום חמישי, בודקים את המדדים ברמה שבועית, מה היעד שהצבנו לעצמנו לחודש, איפה אנחנו ברמה השבועית, אנחנו יודעים להגיד כל שבוע איפה אנחנו ומה איתנו, ומן הסתם גם להסתכל ברמה הרבעונית והשנתית, זה היה דבר מאוד מאוד מעניין. אני רוצה לספר לכם על כמעט התבלבלנו כזה אחד, פנו אלינו חברת תעופה מאוד מאוד גדולה, ואמרה לנו בואו תנו לנו פתרון. אני יכול להגיד לכם שזה היה אחד הדברים הכי מפתים. אין דבר יותר סקסי מחברת תעופה גדולה, שם ענק, בא, דופק לך בדלת, אומר, בוא תביא לי לפה פתרון, אני חייב להחזיר לפה גם אנשים. ואנחנו, יכול להגיד שמאוד התפתנו, אבל באמת קצת היו עלינו לא מעט סריטות וקביעות מפיתוח המוצר, והבנו שאם אנחנו הולכים לעשות את המהלך הזה, את כל הכסף שדיברתי, לא הכל, אבל חלק מהכסף שדיברתי, הולך כנראה להיות מושקע, ואלוהים יודע לאן זה ילך. לימים קיבלנו החלטה טובה, כי חברות התעופה לא בדיוק טסות, אבל זה הייתה כמעט, אבל מה שכן זה נתן לנו, זה פתח לנו את העיניים לעולם הזה, לעולם האוטובוסים. ואז אמרנו לעצמנו, רגע, רגולציה בתעופה או רגולציה באוטובוס? יש הבדל, מה צריך לעשות? בוא, באוטובוס לא צריך כלום, המוצר מוכן. אוקיי, מה הבעיה? חשמל? יש מתאם חשמל, זה עובד. וואו, מדהים, אז מה הבעיה? כאילו, אם זה ייפול, אז בנינו איזה קליפסים בפנים, איך אנחנו תופסים את זה, ושמרנו על הנראות, ותאמינו או לא, אנחנו בפרויקטים מאוד מעניינים, יש דברים שאני יכול יותר להרחיב ופחות, אבל כן יכול להרחיב על אחד, על פרויקט מאוד גדול באוסטרליה, של 7,500 יחידות באוטובוסים, ממש, אנחנו די השחקן היחיד שם, ובעולם האוטובוסים אין כמעט פתרונות לתיאור אוויר, אוטובוסים, הרכבות, התחנות, פתאום נהפך להיות איזשהו משהו, אז מצד אחד כמעט נפלנו פה, אבל הם פתחו לנו את העיניים לכאן, ואנחנו באמת באמת, זה אחד היעדים המשמעותיים שלנו, גם לטווח הקרוב, אבל בכלל ל-2022 אנחנו הולכים להיכנס בכל עולם התחבורה, באופן מאוד מאוד קיצוני. זהו, זה הסיפור קצת שלנו, אני יכול האמת עוד הרבה הרבה לספר על הרבה מאוד דילמות, אבל אני באמת רוצה להגיד המון תודה לחבר'ה כאן. אתם לא יודעים עד כמה הייתם איתי במהלך הדרך, וכמה ציטטתי והשתמשתי בחומרים, ובוא, אז מה שדיברנו למעלה על כל הדברים, אז מצטער, זה קצת בעייתי, אבל אנחנו נחשוב על משהו. אבל באמת באמת המון תודה לכם, ותודה לכם מה שהקשבתם.